אנחנו בערך באותו שנתון, פלוס מינוס. בערך. אתה יותר צעיר ממני בגרוש וחצי. ואנחנו היינו בסיאנו כשאלוויס היה בסיאו. כן, אבל אני הייתי קליף. אתה היית קליף? מה אתה אומר? היה אצלנו בבית ספר באמת כזה. אלוויס לא היה נכנס לירושלים בגלל התנועות ה... אני ביקשתי מאפרת דווקא לשים את השיר הראשון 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 שבכלל העלה את אלוויס על המפה, וזה לא ממש נשמע כמו האלוויס של Are You Lonesome Tonight, ומה שהזכרת לי. כן, לא הייתי מזהה את הכל. הסגנון זה שלו, אבל הכל בוודאי לא. דודי פטימר, חוקר המוזיקה הישראלית, אבל גם מבין משהו במוזיקה לא ישראלית. נכון, אלוויס פה שר את זה שהוא עוד ילד. כן, הוא היה פה בן 19. אוקיי. ילדון פיצפון. אבל השיר הזה, השיר הזה... אני לא מאמין שאני מדבר עם אחד שהוא ממחנה קליף ואחד שהוא ממחנה סינטרה, כאילו, מה קרה לכם? לא, אנחנו מדברים על אלוויס המלך, כי היום 40 שנה למותו. ברור. רק בשביל להזכיר. נכון, 40 שנה לפני לתו. אלוויס לאמריקה זה כמו אריק איינשטיין לישראל? אני מסכים איתך ב-100%, זאת האמירה הכי נכונה ששמעתי, ואריק בעצמו עשה קאבר לאליו מטנדר. נכון. עכשיו, מה תרומתו לעולם המוזיקה? שאנחנו מדברים עליו היום אחרי 40 שנה, עליך לא ידברו בעוד 40 שנה. תשמע, לא מתכוון להגיד שזה רק תרומה למוזיקה, כי זו תרומה לתרבות. בלבד שהוא תרם שירים והיה חלוץ רוק אנד רול, לפניו היה ריתם אנד בלוז שחור שהיה במעין גטו בחברה השמרנית, אבל אלוויס למעשה גם הגדיר סוג של אופנה, כולם אז רצו להסתובב עם הבלוריות והפיות לחיים האלה. והוא גם היה מרדן, סוג של מרד נאורים. כי לפניו היו שומעים את, הזכרתי את סינטרה, דין מרטין, כאלה ילדים טובים, שושן בויז כאלה, ואלוויס... אי אפשר להגיד על סינטרה ודין מרטין שהיו כפופים למאפיה במשך כמה שנים, שהם היו ילדים טובים. אבל בסדר, הם נראו ילדים טובים. אין תחנת דלק על שמו של סינטרה בישראל. נכון. אבל על יד אבו גוש יש תחנת אלוויס. עם פסל ענק, המשקיף של החוף, נכון? נכון. כן, פסל הזהב, סוג ש... תגיד, מבחינת... אלוויס לא כתב את השירים שלו. כתב שיר אחד אולי, את פול שוקאפ, אבל יש איזה קטע עם השיר שלו, Don't Be Cruel, אחד הליטים שלו מתחילת שנות ה-50, שכתב אותו בחור שחור בשם אוטיס בלקוול, וכדי שאלוויס יקליט את השיר, אז המנהל של אלוויס אמר, תרשום בקרדיט שאלוויס כתב את השיר. כאילו אוטיס בלקוול ואלוויס פרסלי, אבל אלוויס לא כתב את השיר. תגיד, אתה בתור איש צעיר שומע את אלוויס לפעמים? אתה מעריך את ה... לא לפעמים, אני שומע אותו כל הזמן, ולצד הנוסטלגיה, זמר עברי וכל זה, ואני מאוד מעריך את המוזיקה שלו, כי הוא הביא משהו שלא לא נשמע עד אז. נכון. גם הקול שלו נעים. הוא היה פורץ דרך, הוא היה פורץ דרך, ואני אוהב פורצי דרך באופן עקרוני. גם אני, ללא ספק. ולמרות שהוא היה מוכשר וזמר וזה, הוא לא ברח מהשירות הצבאי ושירת בקוריאה. זה אני זוכר. בגרמניה. כן. ונפגש עם ניקסון, וניקסון אמר לו, מה זה הבגדים המצחיקים האלה? כן, הוא הסתובב עם אקדח בהופעות שלו תמיד. בקיצור, היה טיפוס, ותמיד אני אומר, צריך לבחון את האנשים האלה על פי השאלה, האם בעוד 200 שנה ינגנו את אלוויס, או ינגנו... ואני אומר שכן. דודי פטימר, תודה רבה לך. תודה רבה. איזה שיר אנחנו מסיימים, אמרנו? הנה, הנה, בוא תעלה, בוא תעלה. בבקשה, בוא תעלה. Well, you can do anything, but take me over my blue suede shoes. Let's go, girl!